בשאלה זו מספרים לי על קיבוץ שבו יש ארבעה כלבים, חמישה דגים, שני פרושים מעולפים. מספרים שמוקי מעוניין לפתוח חנות חיות ולמכור בה ארבע חיות כלשהן. מיד כשאני רואה את כמה אפשרויות שונות יש לו, אני מבין שאני בשאלת קומבינטוריקה, כי כמה אפשרויות שונות, כמה צירופים שונים, כמה שילובים שונים, מיד מביא אותי לשאלת קומבינטוריקה. בשאלת קומבינטוריקה אני צריך לשאול את עצמי מספר שאלות. האם אתם זוכרים? יש שלוש שאלות שצריך לשאול את עצמי. אם אני שואל את עצמי שלוש שאלות, אני תמיד אפתור כמו שצריך. שאלה ראשונה, כמה אירועים יש? כלומר, כמה בחירות צריך לעשות מוקי? כמה בחירות הוא צריך לעשות? נכון מאוד, ארבע בחירות. למה ארבע? כי הוא רוצה לבחור ארבע חיות. כל בחירה אני מסמל אותה בקו. עכשיו, בכל אחת מהבחירות, אני אשאל את השאלה השנייה. מה השאלה השנייה? השאלה השנייה היא כמה אפשרויות יש בכל בחירה. עכשיו צריך להבין את השאלה. נשים לב שמוקי רוצה לפתוח חנות חיות, למכור ארבע חיות כלשהן. לא ארבע חיות מסוגים שונים. לא אכפת לו איזה חיות למכור בכלל. מכל החיות שיש, כלומר כמה חיות יש, אם תספרו יפה זה יהיה 11, אז מכל החיות שיש, הוא רוצה למכור ארבע חיות, זה לא משנה מי, אם זה אותה חיה, אם זה לא אותה חיה, אם זה אותו סוג, לא אותו סוג, זכר, נקבה, לא משנה. אז בבחירה הראשונה, כמה אפשרויות יש לו? 11. אחרי שהוא בחר בעצם חיה אחת, כמה נשאר לו בבחירה השנייה? 10. כמה בבחירה השלישית? 9. ובאחרונה 8. כדי לבדוק את כל האפשרויות, אני מכפיל בין כל הבחירות. לא סיימתי, כי קיימת עוד שאלה שאני תמיד צריך לשאול את עצמי. השאלה היא, האם יש חשיבות לסדר? בשאלת האם יש חשיבות לסדר, אני צריך לשאול את עצמי ככה. האם זה משנה אם יצא כלב, פרעוש, כלב, דג, או כלב, פרעוש, דג? אם אני רואה שזה לא משנה מה יוצא, ותמיד זה ובעצם יש לי פה את אותה אפשרות, כי זה לא אכפת לי הסדר פה, הוא בוחר בסופו של דבר ארבע חיות, הסדר אין פה מקום ראשון, שני, שלישי, רביעי ומקבלים פרס שונה, הוא בוחר פה ארבע חיות, זה לא משנה אם קודם כל הוא בחר את הכלב ואת הכלב או קודם כל כלב ופרוש. אז בעצם כששאלתי את השאלה הזאת גיליתי שאין חשיבות לסדר. האם אתם זוכרים מה עושים כשאין חשיבות לסדר? מחלקים, בעצם הרי מצאתי יותר מדי אפשרויות, לכן אני מחלק, במה? בעצרת של מספר האירועים. מה השאלה הראשונה ששאלנו? כמה אירועים יש? כמה אירועים יש? ארבע. אז בעצרת של ארבע, ארבע עצרת. בוא נפתח את ארבע עצרת, נעשה את זה כדי שיהיה ברור. ארבע עצרת זה ארבע כפול שלוש כפול שתיים כפול אחד. עכשיו, ארבע כפול שתיים זה שמונה, אז יש לי גם פה שמונה, נמחק. 9 ו-3 נצמצמים, נשאר לי 3. אז בעצם מה שנשאר לי מכל התרגיל הזה זה 11 כפול 10 כפול 3. 11 כפול 10 זה 110. 110 כפול 3 זה 330. ולכן התוצאה היא, כשאני חוזר לשאלה, התוצאה תהיה תשובה 3, 330. מה למדנו מהשאלה הזאת? למדנו שאם יש לי כמה אפשרויות או כמה בחירות, אני תמיד עובר לקומבינטוריקה. ובקומבינטוריקה אני שואל את עצמי 3 שאלות, מה מספר האירועים, מה מספר האפשרויות, והאם יש חשיבות לסדר, וכך אגיע לפתרון נכון. בהצלחה.